יעל אינקה שלי, כתבה ריקה זקן. יעל אינקה שלי, יעל אינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה. אני חירוש על קר, כבר מאוחר. והירח מביט בך, והירח שר. יעל אינקה שלי, יעל אינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה. יעל אינקה יפה, יפה ואהובה. בשמיים חושך עכשיו, ורק כוכב, סב לו סב. סב לו סב, כוכב. השקט ירד, אני חירוש על קר, כבר מאוחר. וירח מביט בך, והירח שר. יעל אינקה שלי, יעל אינקה קטנה, לכי לישון מתוקה, תני לי נשיקה.